שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה שוב אמה לי שכחה שצריכה להיות לה סיבה מוצדקת כדי לא להיות ילדה צוחקת ושמחה והרי לא תמיד אמה לי בוכה רק בגלל שהיא מקבלת מכה ולא תמיד אפשר להראות סימן או פצע בתור הוכחה שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה שורף לך בבטן? לוחץ לך המצח? כואבת לך הברך? אולי יש לה פצע? את בוכה כי מיכל הלכה? נשבר לך עיפרון? אולי בגלל שהפסדת במשחק האחרון? שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה? שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה? כשאימא שואלת איפה כואב ומתקרבת עם יוד ומשחה אמאלי מנסה למצוא את המקום הכי נכון ולא מצליחה שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה שוב באות הדמעות וכולם שואלים נכון ילדה למה את בוכה עוד סיבוב בטח שוב באות הדמעות וכולם שואלים ילדה למה את בוכה